שלום לכולם, אני שניר סימנטוב, ובסרטון הבא אנחנו הולכים לדבר על אלגוריתם פסודו-קוד. בעצם אנחנו הולכים לדבר על שאלות שנוגעות לאלגוריתם פסודו-קוד ואיך אנחנו עונים עליהם באמצעות טבלת מעקב. אוקיי, אז בואו נתחיל. יש לנו כאן איזשהו קוד שרשום לנו בפסודו-קוד במסגרת הכחולה. בשביל לעשות טבלת מעקב אנחנו בעצם צריכים לדעת את כמות המשתנים שיש לנו. אז בואו נתחיל לקרוא ונראה. אז בסעיף 1 מדברים לנו על קלוט ערך למשתנה num1, זאת אומרת שכבר יש לנו משתנה 1. סעיף 2 אומרים לנו קלוט ערך למשתנה num2, משתנה שני. בסעיף 3 אומרים לנו הכנס את הערך 0 לתוך המשתנה counter, זאת אומרת שאנחנו יודעים גם שיש לנו משתנה counter. סעיף 4 הוא בעצם לולה, אנחנו רואים שאין לנו פה שום שימוש במשתנה חדש, יש פה num1 ו-num2, גם בשני החלקים של העולה יש לנו את num1 ואת counter, וגם ב-5 ו-6 יש לנו את counter ו-num1. כלומר, הטבלה שנצטרך לעשות בשביל לעקוב אחרי התוכנית הזאת תכלול 3 משתנים ותראה בעצם כך. יש לנו כאן טבלה עם 3 טורים, כשבראש כל טור יש לנו שם של אחד המשתנים. אנחנו בעצם נרשום את הערכים בהתאם לתוכנית אותה נידרש לבדוק. אוקיי, אז בואו נקרא את סעיף 1. סעיף א' אומר לנו מהי ערכם של המשתנים num1 ו-counter בסיום ההרצה של התוכנית, כאשר בתחילת התוכנית מוזנים הערכים num1 שווה ל-20, num2 שווה ל-6. אוקיי, אז בואו ניגש לטבלת המעקב ונתחיל לעקוב אחרי התוכנית לפי הסדר. אז פעולה אחת אומרת לנו קלוט ערך למשתנה num1. בשאלה אמרו ש-num1 שווה ל-20, ולכן הערך שבתוך num1 בטבלה יהיה 20. אחר כך פעולה 2 אומרת לנו קלוט ערך למשתנה num2. num2 שווה ל-6 לפי השאלה, ולכן הערך שלו יהיה 6. סעיף 3 אומר לנו הכנס את הערך 0 לתוך המשתנה counter, זאת אומרת שקאונטר שלי עכשיו שווה ל-0. אוקיי, בואו נמשיך ל-4. ב-4 אנחנו רואים שיש לנו לולה. אנחנו יודעים לזהות את זה לפי בעצם צמד המילים כל עוד. כל עוד מתקיים תנאי מסוים, במקרה שלנו כל עוד num1 גדול או שווה מnum2, אנחנו יכולים גם לסמן את זה בטבלה. כל עוד התנאי הזה מתקיים, בצע. עכשיו אנחנו רואים ששתי הפעולות הבאות בעצם נכנסות קצת פנימה וגם מסומנות לנו בצורה אחרת. הן מסומנות לנו 4.1 ו-4.2. כלומר, כל עוד התנאי הזה מתקיים, שתי הפעולות האלה ממשיכות לקרות אחת אחרי השנייה, עד אשר התנאי הזה מפסיק להתקיים. אוקיי, אז בואו נתחיל בפעולה הראשונה. הפעולה הראשונה אומרת לנו הכנס את הערך של num1 פחות num2 לתוך num1. num1 פחות num2 נותן לי 14, והכנסתי את זה לתוך הערך של num1. ו-4.2 אומר לי הגדל את קאונטר ב-1. בעצם קאונטר ועוד 1 נכנס לתוך קאונטר. זאת אומרת שהקאונטר שלי כרגע גדל ב-1. עכשיו אנחנו נדרשים לחזור את תחילת הלולה. הגענו לסוף הפעולות, לסוף אוגדן הפעולות בעצם, ולכן אנחנו צריכים לחזור שוב פעם להתחלה ולראות האם התנאי עדיין מתקיים. אם כן, אנחנו נעשה את זה שוב, עד שהתנאי לא יתקיים. אוקיי, אנחנו רואים שלא היה לנו שינוי בין num2 ולכן הוא עדיין נשאר 6. אנחנו שוב בודקים, האם 14 גדול מ-6? התשובה היא כן, ולכן אנחנו שוב פעם עושים את הלולה. 14 פחות 6 נותן לי 8. מגדילים את הערך של קאונטר ב-1. num2 לא השתנה. ואנחנו נדרשים לבדוק שוב. 8 גדול שווה מ-6, התשובה היא כן. נשאר לי כאן עכשיו 2. 6 לא משתנה. והגדלנו את הערך של קאונטר ב-1. מעולה. אני שוב פעם בודק. חוזר עוד פעם להתחלה של הלולה. האם num1 גדול או שווה מnum2? עכשיו אנחנו רואים שזה כבר לא מתקיים. 2 לא גדול או שווה מ-6. ולכן ברגע הזה אני מפסיק לבצע את הפעולות שבתוך הלולה ואני ממשיך לפעולה הבאה בתור. זאת אומרת הלולה פועלת וחוזרת על עצמה כל עוד התנאי שלה מתקיים, וכשהוא מפסיק להתקיים אני כבר לא עושה את הפעולות שבפנים ואני ממשיך לשלב הבא. אז הפעולה הבאה אומרת לי הדפס איזשהו ערך מסוים ועוד הערך של המשתנה קאונטר, זאת אומרת אנחנו רואים את ההבדל, כאן יש לנו הדפס שנמצא בין מרכאות, זאת אומרת ערך טקסט כלשהו, מחרו זה טקסט כלשהי, וכשאנחנו עושים פלוס קאונטר זה בעצם הערך, מה שנמצא בתוך המשתנה קאונטר ולא המילה קאונטר.
ופעולה 6 אומרת לי הדפס איזשהו טקסט ועוד הערך של נם אחד. בואו ניגש לענות על השאלה. אז השאלה שוב אומרת לנו מה יהיה ערכם של המשתנים, נם אחד וקאונטר בסיום ההרצה. אז הגענו לסיום ההרצה וראינו נם אחד שלי שווה 2 וקאונטר שווה ל3. אוקיי. עכשיו אנחנו צריכים לראות את הסעיף ב'. בואו נראה מה סעיף ב' שואל אותנו, מהי מטרת התוכנית? בעצם מה קרה בתוכנית הזאת? הכנסתי שני מספרים. התוכנית בדקה כמה פעמים נכנס המספר השני בתוך המספר הראשון, ולאחר שהוא כבר לא נכנס בו יותר, היא בדקה כמה נשאר מהמספר הראשון. זאת אומרת, בעצם בדקנו פה פעולה של חלוקה ושארית. כמה פעמים נכנס המספר 6 במספר 20, הוא נכנס בו 3 פעמים, וכמה נשאר אחרי שהורדנו כבר מה-20 הזה את כל הפעמים שאפשר להוריד ממנו 6. כלומר, מטרת התוכנית היא לבדוק חלוקה בשלמים בין שני מספרים, ולרשום האם ישנה שארית. אוקיי, בואו נמשיך לסעיף ג'. אז מה יהיה הטקסט שאותו נצטרך להקליד בפעולות 5 ו-6 במקומות המסומנים 1 ו-2? לפי מטרת התוכנית, אז בפעולה 5, במקום 1 בעצם. אז קאונטר שלי, מה הוא מייצג לי? הוא מייצג לי את מספר הפעמים שנכנס המספר נם 2 במספר נם 1. בואו נגדיל. ומה אני צריך לרשום במקום מספר 2? אז במקום מספר 2, אז השארית לאחר שחילקנו את נם 1 בנם 2. אני לא חייב להשתמש בדיוק במילים שהיו נתונות לי בתוך התוכנית, המטרה היא בעצם להבין מה מטרת התוכנית. אז בפעולה מספר 1 בעצם רשמנו את מספר הפעמים שנכנס המספר נם 2 במספר נם 1, הוא נכנס בתוך 6, נכנס בתוך 20 3 פעמים, והשארית לאחר שחילקנו את נם 1 בנם 2, זאת אומרת אחרי שחילקנו את 20 ב-6, השארית שנשארה לנו היא שארית 2. מקווה שהצלחתי לעזור ותודה רבה על ההקשבה.